נאצי בן זונה, אני מדבר אליך, זין שכמוך, יש לו, תקשיב? אוריס, אני שומע. זין, ניבול הפה הזה, ג'וני, אני אף פעם לא מנבל את הפה ככה. אני לא מתרגש מניבולי הפה והגידופים. אני רוצה לגשת לעניין וללכת הביתה, כל המצב הזה מכניס אותי לפאניקה. לבוא הנה לבית יהודי באמצע הלילה, זאת הרפתקה מאוד מסוכנת, אלוהים. מה זה היה שאמרתי לך? אני שקעתי כל כך עמוק בגידופים ששכחתי מה אמרתי לך. איזה ייאוש. זה היה אחד מרגעי השיא של השבוע שלי. ערב שקט, מרגיע, של שיחה עם החבר היחיד שלי על ארוחת ערב יהודית. חוס לגמרי. אני אפילו לא יכול לדבר איתו בטלפון ולהיכנס לפאניקה. מוריס, אתה החבר היחיד שלי לעזאזל, אתה יודע את זה. דווקא הוא חייב להיות יהודי. תשיג לי את רישיונות היציאה לנאצי בן זונה. תעשה משהו מזוין בשביל הידידות המזוינת הגדולה הזאת, זין שכמוך. ישו, מה אני עושה? תשמע, ג'וני, אל תשים לב לזה, זה רק התת מודעה מלוכלך שלי, צף על פני השטח, אין לזה שום קשר אליך. אני אוהב אותך, באמת, ישו, באמת. מוריס, תחשוב על זה, איך אני יכול להשיג חרישן יציאה, אילו יכולתי הייתי משיג. אני אוהב אותו, אבל אני לא הולך לבית סוהר בשבילו, אני לא הייתי עומד בזה ללכת לבית סוהר נאצי. תסתכל על הארוחה הזאת שאנחנו יושבים אליה. התקצין אס-אס, נאצי מחורבן, אתה יכול לעשות משהו כדי להוציא אותי מהארץ המזוינת הזאת. למען הזין, תשמע את השפה הזאת נשפכת ממני. זה דיון שלא מוביל לשום מקום, אתה יודע את זה. בוא איתי, ג'וני. לא היית בא, הייתי מסוגל לשאת את הרעיון שאני עוזב את גרמניה. זה היה נסבל לי, לא היינו ביחד. תשמע, אני יודע, שנינו לא משוגעים על יותר מדי אנשים, איזה מין חיים יהיו כאן בלעדיי? מוריס, אתה במצב חרדה. מה, אני הולך לאיבוד, ג'וני, לגמרי אבוד, אתה יודע מה קורה לי? מוריס, תסתכל על הארוחה הזאת, אנחנו נשבית כאן לאכול ארוחה, שלפועל רגיל תעלה במקרה הטוב מה שהוא מרוויח בשבוע. זאת הבעיה האמיתית כרגע. יותר. היין לבדו הוא משכורת של שבוע. תקשיב, מוריס, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה, אתה בתור סוציאליסט, אני בתור סוציאליסט. ג'וני. כמה עוד אתה יכול להמשיך ולצעוק על העוני של הפועלים כשאתה בתגובה אני כמו באבל, אני אטום, אתה יודע? הרעיון לעזוב לכל החיים את הבית שלי בכפר. קניתי תיבת כינון לאביב, לנקרים שיבואו לקנן בחצר של הקוטג' שלנו. אני רוצה לדבר איתו על הקוטג'. אני רוצה לדבר איתך על הקוטג', מוריס. אני מתעורר לחיים כשאני שם. העצים והירוק הזה. אני נולדתי כאן. אבא שלי נולד כאן. סבא. שמע. אני אפילו לא אוהב יהודים. אני אוהב את אשתי ואת הילדים, אבל באופן כללי... אני לא אוהב אף אחד באופן מיוחד. זה נכון. שמע, ג'וני, בשם אלוהים, אתה חייב לעזור לי לצאת מכאן, אתה מקשיב לי? שנינו. שנינו חייבים לצאת מכאן. שום אלוהים. מה? איפה אני?
איפה את חושבת שאת אימא? אין טעם, בן, קח אותי בחזרה לבית החולים. אני לא אצליח אף פעם להסתדר פה לבד. קח אותי בחזרה, אני מתמוטטת. בוא, אימא, תנסי לדמיין לך את הבית שלך בראש, טוב? תנסי. אני במטבח. לא, את בחדר השינה. אני בחדר השינה? כן. אין טעם, בן, קח אותי בחזרה לבית החולים. אני לא מסוגלת לתפוס את זה. אימא, בואי, אני אוביל אותך שוב למיטה שלך. טוב, תנסי לצייר לך את זה במוח שלך. בואי. תעקבי אחרי הקצה של המיטה. אין טעם, בן, יש לך את החיים שלך. לך תחזור לפרנקפורט. יד. אני אכניס את עצמי לאיזה מוסד. קדימה, אמא, חבל על הזמן. יד. לחשוב. אני לא יכולה לחשוב! כן, יכולה לחשוב. את זוכרת את החדר שלך. את זוכרת את החדר שלך, נכון? לפני שאיבדת את הזיכרון. אני לא יכולה לחשוב. הכל דולף לי מהמוח. אני אומרת לך שאני לא יכולה. קדימה, לנסות. לנסות, אמא. זה הקיר של חדר השינה? הנה, נכון. זה ארון הלילה. אם את תחשבי בהיגיון, אז זה יכול להיות ארון לילה. זה השולחן. נכון. וזאת הדלת. זה החלון. מה הם אלה? הם בצרפתית, אני לא יודע מה הם. רשרש דתם פרדו פרוסט. אה? עקבות הזמן האבוד. טוב, שיילך. אם הוא אבוד חבל לבזבז עליו את הזמן, אה? רדי? רדי, ג'ונדי. רדי, אני רוצה לדבר איתך רגע. סיבה מוצלחת. תודה. איך מסיפרתם על הבעיות הדיוק שלכם? רדי, זה שני ילדים המסתכלים האלה, אין פה לקום. אנחנו נמצא משהו, העניין הוא של ג'ונדי צריך מקום שיש בו שדות ומרחבים פתוחים. אני יכולה להבין אותו לגמרי. את רוצה לכתוב עם ג'וני כמה מילים, ליז. מותק שלי. אנחנו הולכים לבחור את מלכת האביב ומלך האביב ב9 בדיוק. לאן אתם? תבחרו את ה... תביטו עליה. למה עליי לא נופלות נשים כאלה? כן, מסתכל לכל הכיוונים ונאלץ להסתפק בי. הם צריכים מקום לגור דחוף. נסדר את הכל, אל תדאגי. טוב, אז ב9 בדיוק, מלכת האביב ומלך האביב. אני רק רוצה איתו רגע אחד לבד, ליז. בסדר. בסדר. איזה מקום נעים, דוקטור. כבר הרבה שנים שלא השתמשו בו למגורים פרטיים. כל החצרות האלה והקשתות. מכרו אותו לבית יתומים, ואחר כך הפכו אותו לבית חולים הפרופסור. אז השטח שלך זה ספרות, אני מבינה. אני מבין שברלין רואה בי איזה מומחה להומניות. התפקיד שלי הוא להסתובב בשטח, לבדוק את הסידורים ולהעביר המלצות על בסיס הומניטרי כללי. כן, לגמרי. אני מבינה. אנחנו כמובן חשבנו שאתה איש רפואה. אז ממה תרצה להתחיל? לפגוש את הסגר? אני חושב שאני אסייר קצת בשטח, אם אין לך התנגדות. אני אשלח לך מישהו שיראה לך את המקום. מישהו מהסגל הרפואי. הוא יוכל להסביר לך את כל הפרטים הרפואיים, אני חושבת. אני הולך להשמיע לך עכשיו משהו מאוד מעניין, שתראה שאני נותן בך אמון. ג'וני, שנינו, העבר שלנו, אנחנו לא צריכים לצעוד סביב הכיכר ולצעוק על היטלר כדי להוכיח לכולם שאנחנו בסדר. הגיעה פקודה בשבילך. אני מעדיף שלא נקרא לזה פקודה, כי אני בהחלט מסוגל להבין איך אתה תקבל את זה. לכולנו יש את החולשות שלנו, את הסודות הפרטיים שלנו. אין איש בעולם שאין לו איזה משהו שהוא לא היה רוצה שאף אחד ידע עליו. אם זאת פקודה, תראה לי. זה בסדר, פרדי. אני הולך להשמיע לך מה החושה הפרטית שלי. תקליטים? זהו. רק שם צבעים? זה מה שכתוב על התוויות? תקשיב. שייס! החלפתי את כל התוויות! זה רק עדיין שבועות שלמים! אתה יודע מה העמדה הרשמית של המפלגה לגבי התופעה הדקדנטית של מוזיקת הקושים המטמטמת? אופיום! בוא אני אספר לך משהו כזה בדוק. האיש הדגול בעצמו, שם בברלין. אתה יודע מה הסרט הכי אהוב עליו? מה? היהודי, צ'רלי צ'פלין. באמת? הוא רואה את צ'רלי צ'פלין כל לילה. אני לא יכול בלי זה. אני ניגנתי ג'אז מאז שהתגייסתי. היה סמל לך בפלוגה שלי. נהרג בברדן, ניגן כינור, בלוז. זה הרגיע אותי! תנסה להקשיב למוזיקה, פרד. מרגיעה אותי המוזיקה הזאת, אלוהים! בעבודה המחורבנת הזאת אתה חייב משהו שירגיע לך את העצבים! להקים מדינה מטינופת. מה הם השאירו לנו לעשות את הדמוקרטים המחורבנים האלה?
ערימת טינופת מחורבנת. מצטער, אני בדרך כלל לא מדבר ככה, אבל זאת האמת, לא? מדינה יפה, מה עוד אפשר לומר? אין לי ממש חברים. אין. לך יש. חוץ מהאישה הזאת שלך, אני מתכוון. רוב החברים הם בחורים טובים. אבל עולים על העצבים אחרי שעה או משהו. היחידי שלא עולה לי על העצבים זה אתה. כנראה זה מפני שאתה מזכיר, אני לא יודע. לפעמים גם אתה עולה לי על העצבים. הדדי. אני יודע שאני עולה לך על העצבים. אין ספק. זאת הרשימה. אוהב אותו. אוהב את כולם. מבין? עובדים עליי לארגן את טקס שריפת הספרים באוניברסיטה. כשזה הגיע, אתה מבין, אני אמרתי לעצמי. לג'וני יש יחס מיוחד לספרים, זה הולך להכאיב לו מאוד, אני יודע את זה. אתה חייב לעשות מאמץ חיובי להיראות חיובי, אתה חייב לעשות מאמץ עליון להיראות חיובי. אחת החסרונות בחיים האקדמיים, או הלימוד מספרים, לא מהניסיון, חיים, מעורבות, התגייסות. מה שכן, אני מסוגל להבין למה סופית את הטינופת של פרויד. פשוט סוטה. הוא ניסה להפוך את כולנו לסוטים ולמופרעים כמוהו. אם להשקיף את זה מנקודת מבט פילוסופית, השריפה היא סמל לגישה בריאה ללימודים האקדמיים. לא על הספר לבדו יחיה האדם. בסדר, ג'וני. אני יכול להשאיר את זה לך? כל זמן שאני יכול להשאיר לי את העותקים שלי. יש את מוזיקת הג'ונגל שלי, לא? תחשוב איזה מין דבר זה לכתוב מתכון לגולש בשביל אשתך בדיוק שאתה עומד לעזוב אותה, אבל אם תחשבו על זה קצת זה בהחלט הגיוני, היא לא יודעת לבשל. כל פנים זה היה משהו סביר להתעסק בו בזמן שהיא התאמנה על שוברט. רואה אלן, רשמתי את המתכון הזה של המקום שלו. עכשיו אתה כל כך חיוור, אתה לא נראה טוב. מצוין, קדימה, תעשי את זה יותר קשה. צר לי על האישה הזאת, כל הרחמים שלי נחמרים עליה, אני מאכזב אותי, ואותה אפילו יותר. אתה מתכוון להשאיר לי מתכון אחד לפני שאתה בורח איתה ליד? אני לא יודע אם אני בורח, אני לא יודע אם אני הולך לאנשהו.
כל מה שאני עושה זה לרשום לך את המקום הזה, מפני שפשוט כל מה שאת צריכה זה קופסת בשר. זה באמת נראה פשוט, על הנייר, אבל אני לא בטוחה אם אין אצלי איזה משהו לא לגמרי בסדר. איכשהו חסרה לי קורדינציה בכל מה שאני עושה, ואני נצמדת באופן כפייתי לסדר הלא נכון. כשאני צריכה להכין צלי עם תפוחי אדמה, אני מתרכזת באופן כפייתי בתפוחי אדמה שצריך לבשל, ומבשלת אותם לפני הבשר. לא יודע מה לעשות. אני לא יכולה לראות אותך מתייסר ככה, תביט על עצמך. תגיד, מה פתאום נעשית כל כך מבינה, לעזאזל? אני לא יודעת. נעשיתי מבינה? כן. אני פשוט עובדת עצות, זה הכל. והדבר הכי גרוע, אתה יודע מה הדבר הכי גרוע? ג'ון? ג'ון? הלן? אני אוריד אותך עוד רגע למטה, אמא. אני צריכה לשירותים. הדבר הכי גרוע היה. ג'ון? את רגע היית בשירותים, אמא. אני צריכה ללכת עוד פעם. אני צריכה שיהיה לי לוח זמנים, מתי ללכת ומתי לא? אני אקח. אני אקח אותה, זאת אמא שלי, את לוקחת אותה כל הזמן. תפסיק להיות כל כך טובה אליי, טוב לעזאזל. בואי, אמא. מצטערת, בן, אני לא יכולה לעשות עם המעיים שלי סדר זמנים. בואי, בסדר. איפה המושב? הנה כאן, אני אחכה לך בחוץ. תחכה לי בחוץ, תחכה לי בפנים, מה זה כבר משנה לי עכשיו? אני אחכה לך בחוץ. ג'וני. מה? מה יהיה איתי אם אתה תברח לך עם הזונה שלך? שלא יהיו לך אשליות. היא מאוהבת בך. היא יודעת יפה מאוד איזה טיפש יש לה ביד. היא משרה יפה, והכנסה טובה. איפה נייר טואלט? איפה נייר טואלט? אין אפילו נייר טואלט בבית הזה. איזה בית אומלל. אני ידעתי איזה בית אומלל זה, אבל מהרגע הראשון שהרגל שלי דרכה. הנה נייר טואלט בשם אלוהים. אמא, למה לעזאזל היית צריכה לספר לאלן אלן? למה? למה? איפה הקיו? אני צריכה לשטוף ידיים. אמא, תפעילי את הדמיון, תמחששי את הקיר. את לעולם לא תוכלי לחיות שוב לבדך לעזאזל, אם לא תנערי את עצמך. אני מצטערת, בן. אני לא הולכת לעשות לך הצגות. אני לא הולכת להעמיד פנים כאילו אני עצמאית שאתה תברח לך עם הזונה שלך ותשאיר אותי פה לבד בלי להרגיש אשם. איפה הברז? אני צריכה לשטוף ידיים. אמא, תפעילי את הדמיון. אני לא יכולה לשטוף ידיים עם הדמיון, בן! אולי אתה יכול. אלוהים שבשמיים, הנשים האלה שאתה בוחר לך. הזהרתי אותך מההתחלה. אביך הזהיר אותך. לא התחננו לפניך, בלילה לפני החתונה תבטל את כל הסיפור. לאן אתה לוקח אותי? בואי, אני לוקח אותך לחדר. אני רוצה לרדת למטה. ג'וני, אני רוצה לרדת למטה. בוא. מה? בוא. בוא, מה? מה תעשה עם הילדים? הם יהיו בסדר, אני אשגיח עליהם. האישה הזאת אפילו לא יודעת להכין כוס קפה. הבוקר היא חתכה לי לחם וחמאה, הלחם היה חתוך בזיגזג. זיגזג, בואי. ג'וני, אני רוצה לרדת למטה. בואי, בסדר. אני רוצה לרדת למטה, אני רוצה לרדת למטה, ג'וני, אני רוצה לרדת למטה. מה אתה חושב שאתה עושה? אני צריך... אתה משאיר אותי פה לבד. בלי שאף נפש חיה, תבוא לבקר אותי במשך כל היום. אם זה מה שרצית לעשות, למה הוצאת אותי מבית החולים? אני צריך לשירותים, אני אחזור עוד 2 דקות, בסדר? טוב. תודה רבה. אלן הייתה במטבח, מנסה לבשל את המתכון שרשמתי לה. יכול מאוד להיות שיש כאן עקבות של פגיעה מוחית. לא מי יודע מה, משהו שמונע...